נוח, הם היו הבלגניסטים הראשונים בעולם, לא היה להם ממי ללמוד. קודם כל הוא מעריך אף. האחרים שכבר באו אחר כך, ויש להם ממי ללמוד, שם כבר אין. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד מאיתנו מסרים לראות, להתבונן, לקחת מוסר, להבין. הלו, היסטוריה אמורה ללמד. היסטוריה אמורה ללמד. כי שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך. תשאל, תבדוק, תחקור, מה קרה למי שעשה כך? מה קרה למי שעשה כך? תבדוק. תהיה חכם. רשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. מי לוקח את האדם למקומות האלה? מי לוקח את האדם למקומות האלה? הרי היום אנשים מה, לא רואים את ההיסטוריה? הרי כולם אלופים בהיסטוריה, למדו היסטוריה. מה, הם לא רואים? מה, הם לא שמים לב למה שהם רואים? לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. הוא לא רוצה לראות. יש אדם שלא רוצה לראות, כי אם הוא יראה, אז הוא יצטרך להפסיד את מה שהוא רוצה. אז הוא משתדל לעשות עצמו כאינו רואה. רואה ואינו רואה. יש רואה ואינו נראה ויש רואה ואינו רואה. הוא פשוט עוצם את העיניים שלו. זה כמו הבת יענה, זה לא נכון, כן? זה רק משל. באמת בת יענה לא עושה את זה, היא לא כזאת מטומטמת. כן? זה רק משל, מכיוון שכשהיא אוכלת לא רואים את הראש שלה, אז אומרים שהבת יענה מחביאה את הראש בחול מפני הציידים. זה רק משל. אז הבת יענה, לפי המשל, שבאים הציידים מכניסה את הראש בחול. זאת אומרת, אני לא רואה אותה. ואם את לא רואה אותה, הם לא רואים אותה. אז רק עוזר להם, תפוס לך יותר מהר. תשארי פה, יופי, איזה יופי, ילדה טובה, תזוזי. אנחנו באים. אנחנו בדרך לעוד לקוח מרוצה. הכל בסדר. מה הקשקוש הזה? מה, אתה חושב שאם אתה לא מתייחס, אז מה, זה לא קיים? הסכנה עדיין עומדת ועורבת לפתחך אם לא תשים לב אליה. תהיה חכם, תתבונן, תגיע לתוצאות, אשריך ואשרי חלקך. הרווחת את החיים שלך. הרווחת את החיים שלך. וזה, רבותיי, אחד המסרים הכי גדולים שצריכים לדעת. לא שייך לראות מצב. הרמב״ם כותב שאם יש חס ושלום איזה משהו לא טוב, ואנשים לא מתחננים ולא מתפללים ולא עושים תשובה, אומר הרמב״ם, זו דרך אכזריות. למה? קרי! מה הקרי מוביל? קרי, אוי ואבוי, והלכתם עם קרי. מה המקרה? חס ושלום, רבותיי, כולם יודעים מה כתוב בהמשך. חמת קרי. זה לא מפסיק. בן אדם שמבין בסתירה הראשונה, אז עוזבים אותו. אבל בן אדם שלא מבין, אז ממשיכים להקות אותו. וזה הקישור הנורא, רבותיי, ומה באמת גורם לאדם לא להתבונן? זה הנגיעה שלו. הקינה, התאווה, והכבוד, אומר התנא באבות, מוציאים את האדם מן העולם. מה זה מוציאים את האדם מן העולם? ראיתי על מכוניות שלטים, ימותו הקנאים, ואני לא רואה שהם מתים. אני רואה, ברוך השם, הם חיים כמו שצריך, ממשיכים לקנות, וחיים טוב ועל הכל טוב. אז מה זה מוציאים את האדם מן העולם? תאווה. אני רואה מלא בעלי תאווה הם מתים. בעלי כבוד מתים. אוהו, מאריכים ימים על הכיפה. אז מה זה הפשט מוציאים את האדם מן העולם? הסבירו בעלי המוסר, מוציאים את האדם מן העולם, זה לא שהוא מת. הם מוציאים אותו מהעולם שלו, הוא לא על הקרקע. מה שאתה רואה הוא לא רואה, הוא עיוור. הם מוציאים אותו מהעולם שלו, הוא לא פה. ממה שיש לו הוא לא נהנה. ולראות את הסכנות הוא גם לא רואה. בקיצור, הוא נמצא ולא נמצא. כמו שאמרנו, הוא פה, אבל הוא לא פה. הוא רואה ולא רואה. לראות, רבותיי, פירושו של דבר להתבונן. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. זה לראות, זה להתבונן. שמע ישראל, זה לא נשמע באוזניים, זה שמע, זה קבל ואבן ישראל. שמיעת האוזן וישמע יתרו, זה לא שהוא שמע. כל העולם שמע. היחידי ששמע ויפנים, שמוע שמע הוא בא, זה גרם לו לבוא. זה גרם לו להתבונן ולהגיע להר סיני. זה נקרא שמיעה. מה זה אני שומע? אבא אומר לבן שלו, שמעת אותי? לא, אני חרש, בטח שמעתי. והוא הולך וממשיך לעשות אותו שטות שאבא שלו אמר לו לא לעשות. אבל אמרת ששמעת? שמעתי, מה, אני חרש? זה לא שמיעה. כשאני מתכוון לומר שמעת אותי, זה הבנת אותי. הפנמת את מה שאמרתי. תשמע באוזניים? אף אחד לא חשב שאתה חרש. ברוך השם, יש לך אוזניים. שאלה לאן האוזניים האלה מובילות. כאלה שיש להם אוזני אמן. גם אמן שמע. אבל היה לו פרק בתוך האוזניים שלו. הוא שמע מה הקדוש ברוך הוא עשה לכל העמים שהתחילו עם עם ישראל. ואחשוורוש הזהיר אותו. אבל היה לו פרק בתוך האוזניים שלו. אז מה עשו? תלו אותו שיפול לו הפרק מהאוזניים.
אבל כל אחד צריך להבין, רבותיי, יש מסר. בכל דבר בעולם יש מסר. בעולם יראה לך עכשיו משהו, תתבונן בו, תראה, יש מישהו מדבר איתך. כזה הוא מדבר איתנו. מדבר עם כל אדם ואדם, באשר הוא אדם, מדבר איתך. זה דרך דבר כזה, וזה דרך דבר אחר, זה דרך אשתך, זה דרך הילדים שלך, זה דרך העבודה, זה דרך הפרנסה, דרך... מדברים איתך. תפנים, תנסה להתבונן. אז מה הוא עושה? יש כאלה, הוא הולך בדרך. אז הטמבל הזה נכנס לו הרגל, דפקת לו הרגל באיזה עמוד בטון. אוי, אז הוא מתעצבן, נותן ביתה לעמוד. אוי! מה עשית? קיבלת אחד, נתת עוד אחד? מה זה זה? מה זה היה? מה זה הקטע הזה? אני אראה לעמוד הזה מה זה. תראה לו עוד 10 פעמים מה זה, נראה למי יישאר רגל. מה הטיפשו? מישהו מהשמיים, פן תיגוף באבן רגליך, אם נגפת את רגליך, אין אדם נוקף אצבעו מלמד, יש כאלה לא מבינים מה זה נוקף, חושבים נוקף זה מקופף. נוקף, פוצע. כך הגמרא אומרת, דם ניקוף מרצה כדם עולה. אתם יודעים מה שזה? דם ניקוף מרצה כדם עולה, כך הגמרא אומרת. זאת אומרת שאם אדם פתאום שם, איי, נגע במסמר, בכיסא, יורד לו דם והוא עושה תשובה, זה כמו דם של העולה מרצה. פלא פלאות, למה? כי הוא התבונן. אבל יש אחד אחר, דם ניקוף, יצא קוף. הוא לא מבין כלום, בסדר. איי, פוי, מה שם המסמר הזה, מי שם את זה פה? בסדר. אז לא הבנת כלום. אז שלחו לך פאקס, וזה זה היה כתוב ביפנית. לא הבנת כלום, זה שווה. תנסה להבין מה מדברים איתך. זה נקרא מוציאים את האדם מן העולם. המרגלים יצאו מעולמם. הם לא היו בתוך הקופסה כדי לחשוב כמו כלב ונפולה ויהושע בן נון. הם חשבו מה הם יכולים להרוויח. הם לא ראו את מה שעומד מולם. הם לא התבוננו כי חזק הוא ממנו. תגיד לי, אתם שכחתם, היה לכם לפני 5 דקות, מי יוציא אתכם ממצרים? מי עשה את כל הגבורות? מי עשה את כל הנפלאות? דן, צפרדע, הכינים, כל הניסים, קריאת ים סוף, מן, סלב, ענני כבוד, בעירה של מרים, מי יכול עלינו? למה אתם לא מתבוננים? מי עשה את כל זה? מה זה כי חזק הוא ממנו? מה? אז מה אם הם ענקים? אז מה אם הם גדולים? למה הקדוש ברוך הוא יש לו הבדל בין גדול לקטן? מה זה משנה? הרי כולם לפניו, כל הגלקסיות לפני הקדוש ברוך הוא קולה כמה קלה כמו גרגיר אבק אחד. אז זה משנה לקחת את מצרים ולקחת מישהו אחר. רק מה, בתוך התת מודע שלך אתה פשוט לא רוצה, אז אתה מפרש את זה, למפרשן את זה ל-700,000 דברים אחרים, כי אתה פשוט לא רוצה. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. וגם קורח, אותו סיפור. מה היה עם קורח? חסר לך משהו, רב לכם בני לוי. רבותיי, מנושא... קורח היה משבט כהת, שהם נושאים את הארון, כעבודת הקודש עליהם בכתף יישאו, מעלתם גדולה בעצומה, הוא לא שמח במה שיש לו. איזה הוא עשיר השמח בחלקו, זה גם בעבודת השם. אין לו את זה, למה? כי הוא מסתכל על מנתו של חברו. מה יש לו? יש לו ככה, למה לי אין ככה? למה משה? למה אהרון? למה? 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 מה אתה קיבלת? אתה צודק בטענות שלך. אתם יודעים מה? אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. סדר, מותר לך להתלונן. אין בעיה. אתה יכול לבוא למשה להגיד לו, תשמע, למה? הרי הסדר הוא לא ככה. אך הסדר הוא לא ככה. אמרם יצהר חברון ועוזיאל. אמרם אחרי זה יצהר. אמרם, הבן שלו הגדול, זה משה, הבן הקטן, זה משה רבנו, מלך. והי בשורון מלך, זה משה רבנו. אהרון הכהן, גם הבן של אמרם, קיבל כהונה גדולה. וואלה, הבא בתור להיות נשיא, מי מגיע? הבן יצהר. למי נתנו? מישאל בן אלצפן. לאלצפן בן עוזיאל. איך קפצתם מי? יצהר לעוזיאל, אני בתור. אתה יכול לבוא להתלונן, מותר לך. אבל במקום לבוא ולדבר עם משה, ללכת לעשות מאומות מסביב ולהגיד שמשה רבנו המציא את כל התורה כולה מהראש שלו. אתם קולטים מה זה? להגיע לכפירה? עד כדי כך? עד כדי כך. עד כדי כך. זה לראות את המרגלים, עוד פעם, קורח, לראות את המרגלים ולא לקחת מוסר. המרגלים על מי יצאו? על הארץ, על ארץ ישראל. קורח אתה על מי יוצא? על משה רבנו? על אהרון הכהן? הוא תופס מקום. רבותיי, אדם שתופס מקום זה בעיה. אדם שלא יודע לראות את מה שיש לו ולשמוח במה שיש לו, הוא תופס מקום. הוא תופס מקום. אז אף פעם לא נוח לו, אף פעם לא טוב לו. תמיד חסר לו, תמיד למה לא זה ולמה לא זה.
שימו לב מה משה ואהרון אומרים. ואנחנו מה? אתם יודעים אנחנו מה? אנחנו לא פה בכלל. אם הקדוש ברוך הוא לא אומר לי להיות משה, אני לא נהיה משה, משה הקדוש ברוך הוא לא אומר לאהרון. לא חיפשנו את זה, לא רוצים את זה. מבחינתי להיות איש פשוט בישראל. הטילו עליי משימה, משה רבנו הקדוש ברוך הוא רדף אחריו. 7 ימים כדי שיסכים בכלל לקבל מינוי. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אומר המדרש, מה זה שבת אחים גם יחד? זה משה ואהרון. שבת אחים גם יחד זה אהרון. זה משה ביחד. שאף על פי שאהרון היה מלך בישראל עוד לפני שנולד משה, ואח שלו בא ולקח לו את המינוי. אתם קולטים על איזה דבר מדובר פה? לקח לו את המינוי. היה צריך חס ושלום אולי להיות טקל ביניהם. שבת אחים גם יחד. משה רבנו השם נותן לו מינוי, תחטוף את זה. לא, מה אחי יגיד? למה? חזל אומרים, למה הוא לא הסכים לקבל את המינוי? אח שלי ייפגע. אז 7 ימים הקדוש ברוך הוא צריך לרדוף אחריו. אז מה הקדוש ברוך הוא בסוף אומר לו? גם אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. וואו. התורה מעידה על אהרון שהוא לא ירא וישמח. שכאלה שמחים, הלאה, מברוק עליק, מברוק, אח שלי, מברוק, בתוך הלב ימח שיוכל לקח דרך. מברוק, מברוק, אינשאללה תידרס, מברוק. מה מברוק? חרת. ושמח בליבו, התורה מעידה פה, פה בפנים. אומרים חזל, לב כזה של אהרון שהיה מסוגל לאהוב את אח שלו, אפילו שכביכול לקח את המינוי שלו, על הלב הזה הולכים לנוח כל ההורים ותולים כל שמות בני ישראל. למה? יש לך לב לאח שלך, יש לך לב לכל ישראל. וזה אהרון הכהן, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, בכוון התורה. שלום רבותיי, פירושו ויתור. שלום פירושו, אני לא רוצה כלום. שלום פירושו של דבר שאני רוצה שלמות. והשלמות בעולם נעשית רק על ידי ויתור ולא על ידי תככים. ולא על ידי הקלת קהילות ברבים ולעשות עכשיו כל מיני, כל מיני, איך קוראים לזה היום? כל מיני דברים כאלה שגורמים לתככים וגורמים, פרובוקציות, פרובוקציות קוראים לזה. אני יודע איזה מילים יש להם היום, פרובוקיישן, פרובוקיישן. עושים פרובוק, עושים בלגן. כוח הולך, עושה הצגות, מקיל קהילות, עושה הצגות, מביא את הליטול תחלת, בית מלא ספרים. מה זה כל הדברים האלה? מה קרה? הוא רוצה להוכיח שמשה רבנו המציא את התורה מהראש שלו. ומה הוא אומר לו? כמו שאת זה המצאת, קח את כל התורה המצאת. אתם מבינים על אני הגיע? איך? הרי אתה מדבר על רוחניות, איך? אותה יקינת האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הוא לא יכול גם להתבונן. הוא לא יכול אפילו להסתכל ולחשוב טיפה, המוח שלו עכשיו בשיכרון, הוא לא מבין כלום. איך אתה רואה ולא לומד מוסר? איך? בוא נראה, זה לא רחוק ממך. לא תגיד איזה מוסר של היסטוריה של דורות, זה פה, סמוך ונראה אליך. אנשים שהכרת אותם, לא תגיד שמספרים לך עכשיו על קין שלא הכרת אותם, אנשים שהכרת אותם, את אותם מרגלים, אתה הכרת אותם קורה. אתה הכרת אותם, אתה ראית מה שקורה. בחייה של חינם, שמה גם פקוח זה בחייה של חינם. על מה אתה בוכה? השם מבטיח לכם, ארץ ישראל, אתם בוכים? אני מבטיח לכם, אני לוקח אתכם, עשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, ראיתם את זה מעין ינק. אתם בוכים? אתה קורח בוכה על מה? אתה בוכה? בחייה של חינם, בחייה לדורות. עד היום הוא עומד בתוך האדמה וצועק, משה אמת ותורתו אמת והם בדעים. בחייה לדורות. הבן אדם איבד את הכל. מה הרווח? מה הרווח? איך לא למדת? משה רבנו אומר לך, תשמע, אתה יודע מה? אין בעיה. הקדוש ברוך הוא אמר, אומר המדרש, יש לנו רק השם אחד, בית מקדש אחד, קודש הקודשים אחד, כהן גדול אחד. אתם רוצים? קורח ו-250 מקריבי הקטורת, כולכם רוצים להיות כהנים? כולם כהנים. ומי ייתן כולם השם נביאים? איך משה רבנו אמר ליהושע? בואי נה, אלדד ומדד מתאבים במחנה. אדוני משה כלהם. אומר לו משה, ימקנה אתה לי? מי ייתן כל עם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. מה אתה רוצה? משה רבנו זה אחד שמקנה? שאכפת לו? הוא רוצה שכל עם ישראל יגידו מדרגה מעליו. לעולם אין הרב מתקנה בתלמידו. מכניסים את משה רבנו לאיזה פינה? חושדים אותו בגאווה? מדוע תתנסהו? זה משה רבנו? ומשה רבנו מה אומר לכם? חבר'ה, אתם רוצים להיות 250 כהנים גדולים. התורה אמרה כהן גדול אחד. איך כולכם? קחו קטורת. אומר רש"י קטורת ושם המוות בתוכה. למה שם המוות? כי קטורת
לא רחוק מהם. נדב ואביהו, בהקריבה משזרה. מה קרה להם? מתו. תדעו לכם, מי שלוקח את זה, והוא לא כהן גדול, הוא מת. נו, היה לכם ללמוד בנדב ואביהו. הבנתם שמי שנוגע בזה והוא לא מתאים, וזה לא שייך, הוא מת. איך אתם מתעסקים? עוד פעם, לא לומדים מוסר. עוד פעם, העיניים כפויות. ורבותיי, כולם יודעים בוודאות, כל ה-251, כולל קורח, יודעים שרק אחד פולט וכולם מתים. וכל אחד הולך על דעת, אני הכהן הגדול. תגידו, אתם מבינים כמה זה הזוי? אתם קולטים? מתוך 250 אחד יוצא. וכולם בתוך הלב שלהם יודעים שזה אהרון הכהן. מאיפה הראיה? עד היום אהרון הכהן הקריב קטורת או לא? הקטיר או לא הקטיר? הקטיר? יצא חי? יצא חי. והם יודעים שרק אחד יצא חי. מה אתם אומרים? עכשיו ההיגיון שלכם. עד היום אהרון יצא חי. מי נראה לכם מכל הסיפור הזה יצא חי? הם או אהרון? פשיטה שאהרון. אם עד היום הוא יצא חי, אם סתם משהו יצא חי גם, לא? ומה הם? כל 250 הולכים להישרף. ומה הם עושים? מקריבים או לא מקטירים או לא מקטירים? מקטירים. כולם נשרפו, וקורח היה גם בלוע וגם שרוף. התגלגל כמו כדור של אש ונבלע בתוך האדמה. לאן הלכת? לאן הלכת? אתם יודעים, פעם אני שאלתי שאלה, למה הקדוש ברוך הוא באמת בחר, למה באמת מהשמיים בחרו שקורח יבלע באדמה? מה, אפשר משהו אחר? התורה העידה, כי האיש משה ענב מאוד מכל האדמה שעל פני האדמה. וקורח חשד את משה בגאווה. מדוע תתנסהו? מה כשחו, תראה, אתה רוצה להגיד שאתה יותר ענב ממשה, תראה, על האדמה אין. אז אתה תהיה מתחת לאדמה. שם אולי אתה יכול להיות ראשון. פה לא. פה אין מקום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שלאבד את השכל זה הכי קל בעולם. הכי קל בעולם, בשעה של כעס, בשעה של מריבה, בשעה של מחלוקת, אנשים מאבדים את זה. אתה מסתכל מהצד לפעמים במחלוקות, אתה רואה את הצעקות של אנשים, אתה מסתכל, אתה קורא, אתה אומר, בואי נה, האנשים האלה לא נורמליים. עומדים פה אנשים לא שפויים. בואי נה, אבל אני לא מאמין, אני מכיר אותו. זה לא הוא. אתם מכירים את ההרגשה הזאת? בואי נה, זה לא הוא. הוא לא כזה. בטח שהוא לא כזה. עד שלא יצא לו הקוף מהבקבוק, הוא לא כזה. אבל שיצא לו כל המפלצת מתוכו, פתאום אתה קולט. בואי נה, אני עמום. אל תהיה עמום. גם בך זה מונח. רק תלמד מוסר. אמרתי לכם, פעם היה איזה מישהו. היה לו שכן, שונא תורה, שונא כל דבר שבקדושה. עושה בלגן, אם מפריע לשכן שלו, כל שבת שם לו. אתם מכירים את אלה שמוצאים את הרמקולים החוצה בשבת שמים פול ווליום, זה כוונה. כל השבוע הוא לא שומע מוזיקה בכלל. רק בשבת. ועושה על האש דווקא בשבת. זה הכל, רק להציק לשכן שלו, על הרב הזה. וכל הזמן, והרב לא מתייחס. שר שירי שבת, זה מתפלל. שלום עליכם, עליכי השרת, שלום עליכם, עליכי חבלה. הכל בסדר. בראש השנה, הרב הולך ליהודי הזה, השכן שלו, בא, מביא לו מתנה. אומר לו, זה מתנה בשבילך. מתנה? על מה אתה מביא לי מתנה? אומר לו, מתנה, על זה שאתה המורה שלי, אתה מורה טוב. רציתי להגיד לך תודה שאתה מלמד אותי הרבה. אני לומד ממך הרבה. אתה לומד ממני? מה אתה לומד ממני? אני חילוני, אתה דתי. אומר לו, אני לומד ממך המון. אני לומד ממך איך לא להיות. זה אני לומד ממך. איך לא להיות. יש כאלה שאפשר ללמוד מהם איך לא להיות. יש אנשים, אתה תסתכל עליו, אל תהיה כמו. אתה רואה מה קרה? אל תהיה כמו. ללמוד מוסר זה, כזה אני לא רוצה להיות. להגיע לאיפה שהוא הגיע, אני לא רוצה להגיע. אני רוצה ללכת בדרך ישרה. אשרי תמימי דרך. תמימי דרך הולכים בתורת אדוני. מתי אפשר להיות תמימי דרך, רק הולכים בתורת השם. ברגע שזה מתחיל לזלוג החוצה, אין תמימי דרך. איבדנו את הדרך. אין GPS. אתה באמצע שום מקום, אתה לא יודע לאן ללכת. אין משהו שיכול להנחות בעולם את האדם חוץ מהתורה. תורה זה שלטון המוח על הלב. אין תורה, שלטון הלב על המוח. שלטון הלב על המוח, רבותיי, זה איבוד עשתונות. זה, אתה יושב על סוס, והסוס מחליט לאן ללכת. אתם כבר מבינים מה קורה. אתה נוסע באוטו, אני שמעתי שהיום, אתם יודעים, הדור שלנו זה דור האנרגיה. דור המחשבים, דור המדיה, דור הגרביים, אני יודע מה זה. בית משוגעים מה שנהיה עם כל המחשבים האלה. בן אדם היום עושה ככה, נכנס לחשבון בנק, מעביר ראשון ראשון, הרבה מחלה לחטאים, סליחה לפושעים, זה מוחק לו את החוב, זה מכניס את הכסף שלו אליו. אקרים. אקר, באקר בישר, באקר בישרו, עושה תיקונים. יפה מאוד, אקר. היום, אם מישהו יכול לחדור לתוך ה... אם המחשב יכול לחדור לתוך
המערכת של פצצות, להתחיל לראות על העולם. אם הוא יצליח לחתור, הוא עושה את זה. היום הכל עם מחשב. סיפרו לי שהמכוניות של היום, מרוב שמתחילים להשתכלל, עוד מעט בן אדם יכול לשבת עם זה, הוא יכול לשחק לך עם האוטו, פתאום עושה שאין לך ברקסים. פתאום הוא לוקח את האוטו, הוא מסובב לך אותו למקום אחר. אתה מבין מה שזה? אתה יושב באוטו, אין כלום. הוא לוקח אותך לאן שהוא רוצה, אני שואל אתכם שאלה, מה הרגשה? שימה, מה לא תסתדר? ישר אתה, אפילו אם אתה לא יודע תהילים, אתה אומר אותם בעל פה. גם אם אתה לא יודע תהילים, אתה ממציא תהילים. אתה תכתוב תהילים חדש, אני מבטיח לך. אתה תגיד אני בכוח, אתה תגיד, מה שאתה, אתה תגיד כל פסוק שאתה רק זוכר, אתה תגיד. בואי נה, אתם יודעים, אתם מנסים לתאר את ההרגשה הזאת, ופתאום אתה רואה תאום מולך, והוא לוקח אותך בדהירה. אתה לוחץ על הברקס, והאוטו 160, 180, 190. מאין יבוא עזרי? אתם מתארים איך זה נראה? זה מוות בטוח. רבותיי, דעו לכם, מי שלא שולט עם הנשמה שלו, עם המוח שלו על הלב שלו, זה המציאות. הלב זה סוס שדוהר קדימה, בלי שכל, בלי היגיון. תראו לאן קורח דהר, תראו, משה בא אליו. הולך לקראתם, הולך לדבר איתם. אין עם מי לדבר. אין שכל. בואי נה, משה רבנו בעד לכם. ויאללה, אין עם מי לדבר. איבדו את זה. ויעש כלב את העם בפרשת המרגלים, הוא מנסה לה, ויעש כלב את העם אל משה. מה רעש שלו, מה זה ויעש כלב את העם אל משה? הוא עשה פטנט. אם אני אגיד להם שמשה רבנו בסדר, אז הם יפוצצו אותי. אז מה הוא עושה? ויעש כלב את העם אל משה. רק זה עשה לנו בן אמרם! רק את זה הוא עשה לנו! כולם, בוא נשמע מה הוא אומר. מה זה רק זה עשה לנו? הביא אותנו עד פה, קח אותנו לארץ כזאת. הוא היה במצרים. הוא היה לפני פרעה, הוא קרא לנו את הים, הוא עלה לשמיים, הביא תורה, רק את זה עשה לנו? מה, אתם לא שומעים בקולו? הופה. קודם כל הוא נתן להם אוזניים לשמוע, ואז הוא ידע איך לחדור להם. קודם כל לדבר בשפה שלהם, אחר כך תיכנס אליהם. אנשים, רבותיי, לפעמים מאבדים את זה. מאבדים את זה לפעמים, כשאתה נמצא בתוך הריטואל, בתוך הדהירה הזאת, בתוך הטירוף הזה של האטרף, להיכנס למשהו, אתה אפילו לא צריך לחשוב. רבותיי, צריכים כל אחד מאיתנו ללמד את עצמו, תמיד צריך לעצור למחשבה. תמיד צריך תשועה ברוב יועץ, צריך להתייעץ, צריך לשבת, צריך לדון, צריך לבדוק דברים, להתרחק ממחלוקת, להגיד שזה לא מוביל לשום מקום. כי הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן הקנאה, ויקנאו למשה במחנה. קנאה. תאווה. הוא רוצה את זה והוא רוצה את זה. כבוד, שואפים לדברים, הלו. אל תתאווה לשולחנם של אחרים, ששולחנך גדול משולחנם. למה אדם צריך להסתכל במנתו של חברו? למה להיות מאושר ממה שהשם נתן לי? כמו שאמרתי לכם, רבי ישראל בעל שם טוב אומר שגם ברוחניות, בפרט ברוחניות, יש את העניין הזה של איזה הוא עשיר השמח וחלקו. תראו לה, אני יכולה להביא את האדם קינה. סיפרתי לכם פעם, סיפרתי את זה לפני המון זמן, יש בו הרבה אנשים, בדי שלא שמעו את זה, גם מי ששמע תמיד זה מחדש את הסיפור עם בעל השדה חמד, רבי חזקיה מדיני, עליו השלום. היה גאון עצום. למה הוא כתב, איזה ספרים, פחד ימין. גאונות שלא נתפסת. אז הוא פעם היה יושב בחדר ולומד, הוא היה מאוד מאוד עמקן, הוא היה יושב, הוא היה נעלם, הוא לא היה שם לב מה קורה סביבו. אז בא בן אדם לחדר, אל המשרד שלו, לדבר איתו. אז הוא מחכה, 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 והרב עסוק בתוך הסוגיה, לא שם לב אליו. מסכן, שעה הוא יושב והרב לא שם לב אליו. פתאום שנייה הרב, מה אתה עושה פה? מה, אני קבעתי עם הרב לדבר. מתי הגעת? עכשיו? אומר, לא, הרב, אני יושב פה שעה. אומר, אוי, תמחל לי, אני ממש מבקש ממך מחילה. אבל אתה יודע מה? בגלל שאני ציערתי אותך, אני חייב לפייס אותך, לרצות אותך, אני אספר לך משהו שלא סיפרתי לאף אחד. אמר לו, מה? אמר לו, תדע לך, הרבה אנשים מתפלים, איך פתאום נפתח לי מעיינות החוכמה? הייתי בן אדם פשוט ומטה. בקושי הייתי מבין את הסוגיה. היה לי ראש קשה. מה קרה פתאום? פתאום נפתח לי ונהייתי ככה, כותב ספרים כאלה עצומים, כאלה עמוקים, כל כך. אמר, אני אספר לך. תראו, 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 לאן בן אדם יכול להוביל אותו קינה בתוך כותלי ישיבה. ליד הגמרא, ליד הסטנדר. להיות מנושא אהרון, להיות קורח. קורח שפיקח היה מראה לשטות זו. קורח היה נביא. אדם גדול.
מה רע לשתות זו? אז הוא אומר לו, תשמע, אני הייתי בישיבה, והייתי הבחורים הפשוטים שבישיבה, אבל הייתי מתמיד גדול. לא הייתי חכם גדול, אבל מתמיד עצום, לא הייתי זז מהספר. ואני הייתי המתמיד מקום ראשון בישיבה. אין יותר ממני. בלילה, בבוקר, בצהריים, כל הזמן עוסק בתורה בלי הפסקה, בקושי טועם משהו וחוזר ללימוד. לא נע, לא ינום ולא ישן. בלילה שעות מספר ממש וחוזר ללימוד. ולא הייתי חכם גדול. אומר, והיה אחד בישיבה שמאוד קינה בי, שהיה לי שם של המתמיד הכי גדול בישיבה. אז הוא החליט לעשות עליי איקס, לבטל אותי, שהבינו שאני סתם. אז הוא העליל עליי עלילה. מה הוא עשה? הייתה מנקה ערבייה בבניין של הישיבה. הוא הלך אליה ונתן לה כסף. הוא אומר, הלך אליה, נתן לה כסף, ואמר לה, כשהוא יושב לומד בצהריים לבד בבית המדרש, תיכנסי ותצרחי כאילו חס ושלום הוא תפס אותך בכוח. וככה יהיה שמח. בטח יזרקו אותו מהישיבה, ואני במקומו יהיה המקום ראשון. תבינו מה זה. הוא לומד תורה. הוא הולך לבזות את חברו ברבים בביזיון שאין דוגמתו. ואדם, תלמיד חכם שיושב ועמל בתורה, איך אתה מתעסק? מישהו יכול להבין את זה? יושב ליד גמרא. מה אתה לומד? תורתו של השם. אתה הולך מתוך התורה, ננחם במי שאמר והיה העולם, איך זה יכול להיות? אתה יודע מה התשובה, רבותיי? הכל יכול להיות בשם התורה. אם אנחנו לא נפנים ללמוד, לראות מה קרה ולהפנים, זה קוראים לזה רשעים. ראו ולא לקחו מוסר. רשעים אלה ראו ולא לקחו מוסר. לראות מה קרה לאנשים, רבותיי, שעשו דברים נוראים ואיבדו את זה. איבדו את זה. ככה היה. עומר באמת הוא הלך שילם לה כסף. הערבייה הזאת באה, הוא באמצע שהיא מנקה, נכנסה פנימה, התחילה לצעוק, איי, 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 עזוב אותי. כולם באו, איזה פדיחו. הוא רצה לעשות לי ככה. איזה בושות, רבותיי, כל הישיבה עומדים, מסתכלים עליו, המתמיד של הישיבה, מתמיד כדלה. ערבי, אתה מבין? תסע ליפו, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? איזה בושות. איזה בושות, איזה בושות, איזה חילול השם. הראש ישיבה ידע בוודאות שזה לא יכול להיות. הוא יודע מה זה הבן אדם הזה כולו בתורה. קרא לו, אמר לו, תשמע, אני בטוח שלא עשית כלום, אבל תשמע, אתה לא יכול להישאר בישיבה, אתה יודע מה היה פה, זה לא לעניין. הוא אומר, עזבתי את הישיבה. הלכתי למקום אחר, ישבתי ולמדתי תורה, ואני ממשיך ללמוד. עם צער, עם כאב, עם פגיעה אנושה, עם ביזיון נורא והיום שאי אפשר ללא יחילנו רעיון. כל אחד מאיתנו כבר מבין מה זה ההרגשה הזאת. אני אספר לכם משהו, פעם אני הייתי בתור ילד, בתור בחור צעיר, הייתי בגיל 18, הייתי שוטף מדרגות. הייתי שוטף מדרגות כדי לעשות קצת כסף. הייתי שוטף בבני ברק כמה בניינים היה לי. יום אחד, אתם יודעים, אז הייתי בא בלילה, בערב, לשטוף בשמונה, שמונה וחצי, תשע. שטפתי איזה בניין בבני ברק. אני שוטף. ילדה אחת עברה, ירדה, עברה במדרגות, ראתה אותי, נבהלה ממני. טוב, אמרתי לילדה, סליחה, הכל בסדר, מה, אני בסך הכל שוטף פה. אבא, הוא רצה לתפוס אותי. כולם ירדו עליי. לא מבינים מה עשו לי כל השכנים. אנחנו הולך למשטרה, תגידי, מה זה כל משטרה? תגידי, אתם נורמלים, אני שוטה פה. היא עברה, ראתה אותי נבנה. לא, אתה רצית לעשות ככה, אתה רצית לעשות ככה, תעזוב את הבניין. עזבתי. אתם לא מבינים איזה הרגשה הזאת. אני יכול לתאר בזעיר אנפין, זה בדיחה הרי מה שהיה לי. בן אדם בתוך ישיבה ש... זה כל כך כואב ש... כאילו, איך אתם באים עליי? תגיד לי, אם בן אדם רוצה לעשות דבר כזה, עשה את זה בבניין שלהם, ליד אנשים, שוגעים, אבל בסדר. מה אני אומר לכם? תראו מה ש... אי אפשר להכיל את זה. את הבושה הזאת אי אפשר להכיל. אי אפשר להכיל, אתה מרגיש שאתה הולך, אתה נשרף. הוא אומר, ישבתי ולמדתי ולמדתי יום אחד, תראו מה שקורה. הוא יושב לומד, אומר, מגיע אליי, מי? הערבי, הפטמה. שלום, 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 מה את רוצה? אמר לו, תראה, מאז שאני עשיתי את העלילה נגדך עם ההוא, פיתרו אותי גם מהישיבה. עכשיו כבר הרבה זמן אין לי פרנסה.
אני מוכנה לתאר את השם שלך, אני אלך לראש ישיבה, ואני אספר לו שזה היה שקר, אני אספר לכולם, אני אתאר את שמחה אצל כולם, אני אגיד להם שזה היה עלילה שפלה, ואני אגיד מי נתן לי את הכסף, ואני אבזה אותו, אבל בתנאי אחד, אני עושה את זה בשביל שתגיד לראש ישיבה שיקבל אותי חזרה לעבודה. אומר, עצרתי, אמרתי לה, חכי תמתיני, חשבתי, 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 ואמרתי לה, תגידי לי, את לא מתביישת? לא די בכסף שלקחת ובחילול השם שעשית איתי, שאמרת שכולם חושבים שאני, זה בן תורה, עשה כאיזה דבר נורא, את רוצה לעשות עוד חילול השם, שעכשיו ישמעו שבן תורה שילם לך כסף לעשות את זה? שום פנים ואופן לא. אבל מה שביקעת שאני אמליץ עליך לראש שיבה, אני אמליץ עליך לראש שיבה בלי קשר, בלי שתגידי. אומר, הלכתי, דיברתי עם ראש שיבה, קיבל אותה חזרה. אומר, מאותו יום שעמדתי בניסיון הזה, נפתחו לי מעיינות לחוכמה, ופתאום, כמעיין המתגבר, הוא נער שאינו פוסק. עמדתי בניסיון. שכל אחד מאיתנו יבין, רבותיי, תורה, בן אדם בתוך תורה, לאן הוא יכול להגיע? אפילו בתוך תורה. דוד המלך אומר, השכבה בתוך לבאים לוהטים בני אדם. מי זה? דואג ואחיתופל, יושבים ולומדים תורה. אבל מה הם עושים? דוד המלך נכנס לבית המדרש, כל הזמן מפסים אותו. לפני כל האנשים, רבותיי, כולם יושבים לומדים תורה, דור ענק של דוד המלך, דור של נפילים. כולם דורשים מעשה מרכבה, אי אפשר להבין מזה הדואג והחיתופל בתורה. כשדוד נכנס, אתם יודעים מה הם היו צועקים? תגיד, הבעל אשת איש, מה דינו? הכוונה שכאילו היא שמע שדוד המלך כביכול היה עם בת שבע. אז דוד המלך אומר המדרש, היה אומר להם, הבעל אשת איש, דינו מיתה, אבל יש לו חלק לעולם הבא. והמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. ככה אומר להם דוד המלך. איך אתם לא מפחדים? איך? איך, רבותיי, איך אנשים כל כך גדולים בתורה לא מפחדים? ותדעו לכם שהגמרא שואלת את השאלה הזאת. הגמרא אומרת, תורה בעידן הדעס, בין בעידן הדעסיק בה, בין בעידן הדלא עסיק בה, אגונה מגנה ועצו למצנה. אגונה מגנה מן העבירה. אגונה מגנה מן הפורענות. ועצו למצנה מצילה את האדם. אז שאלו, איך זה יכול להיות שדואג והחיתופל שלמדו תורה? למה התורה לא הגנה ל... הנה, הוא למד תורה. ודואג והחיתופל, רבותיי, זה לא סתם בשמיים. אלא מה שפוסקים למטה, פוסקים למעלה, ובמשנה, בפרק חלק, במסכת סנהדרין כתוב, ארבעה, שלושה מלאכים וארבעה אידיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. מי זה ארבעה אידיוטות? אחיתופל, הראשי תיבות שלהם זה א', ב', ג', ד'. אחיתופל, בלעם, גיחזי, דואג. אחיתופל ודואג האדומי, הם כתובים במשנה שאין להם חלק לעולם הבא. וכשפוסקים למטה, בשמיים אי אפשר לשנות את זה. לא בשמיים. מבין על הרעיון. אין להם חלק לעולם הבא. אנשים שהיו דורשים במגדל הפורח באוויר, רש"י אומר, בסודות הכי גדולים בקבלה, במעשה מרכבה הנוראים ביותר. ואיפה כל זה? בן אדם יכול לאבד את הכל. בשנייה אחת. יש קונה עולמו בשעה אחת, יש מאבד עולמו בשעה אחת. אז איך זה לא הגיע להם התורה שלהם? אתם יודעים מה הגמרא עונה? תשמעו מילים הבאות. תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. אתם יודעים מה הפירוש? אני יכול ללמוד, אבל זה רק פה. פה זה לא נכנס ללב. ללב זה לא נכנס. זה יושב על המוח. אתם יודעים איך הגמרא קורא לזה? הגמרא אומרת, אדם שלומד תורה ולא עושה מעשים, איך הוא נקרא? חמור נושא ספרים. הוא חמור, שימו עליו את כל השס, כל הזוהר, כל הבבלי, ירושלמי. חמור, חמור חמורותיים. עובדים עם קומות. תבוא תנשק לחמור את היד, תגיד לו, תן לי ברכה, אתה תקבל זוגיה, לא ברכה. חמור נשאר חמור, והספרים נשארו ספרים. אפשר לעשות המון ספרים פה, אבל השאלה אם יורד מהלב אל המוח, מהמוח ללב משהו. האם יש חיבור בין המוח ללב? וזו העבודה, רבותיי. זו העבודה שכל אחד מאיתנו צריך ללמוד בפרשיות הללו, זה פחד אימים. לראות אם קרה, אם בארזים נפלה של עבד, מה יאמרו אזובי קיר. אם אנשים כל כך גדולים נפלו, מה אנחנו נאמר? ואנחנו לא נדע מה נעשה. מה אנחנו יכולים להגיד? ואנחנו מה? אז כל אחד צריך לחשוד בעצמו. אף אחד לא יכול לסמוך על סמוך ולהגיד לי זה לא יקרה. כי אל תאמין בעצמך עד יום אותך.
אבל מה עושים בשביל זה? מה עושים בשביל זה? מתבוננים. מתבוננים. משה רבנו קולט, מה אומר להם משה? בוקר ויודע השם את אשר לו. מה אומר רשי? עכשיו זה לילה, שעת שחרות. עכשיו השכל לא שולט, בואו נחכה לבוקר. בואו נחכה לבוקר. נדבר בבוקר. משה רבנו פיקח, חכם. חבר'ה, אתם לא אשמים, בואו נמתין. הם לא מבינים כלום, לא בבוקר ולא בלילה. כלום. הם פשוט עסוקים בליצנות. רבותיי, מי שעסוק בליצנות, אין לאן להגיע. אין סיכוי להשתנות. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. התקופה שאנחנו נמצאים בה, זו תקופה של הרבה ליצנים, שעושים צחוק מדברי תורה, צחוק ממסרים, צחוק מהיסטוריה. עזוב אותך, נו, נראה לך שזה קשור? אנשים חושבים שמה זה ליצנות? ליצנות צריך לצחוק. לא, זה ליצנות. לא באמת, נראה לך שזה קשור? יאללה, נו, אתה משתיות. זה ליצנות. זה נקרא ליצנות. נו, נראה לך באמת זה קרה בגלל זה? נו, עזוב אותך, נו. מה זה עזוב אותך? מה זה המילים האלה? מה זה עזוב אותך? עזוב אותך מתפילין, עזוב אותך משבת, עזוב אותך מהקדוש ברוך הוא, אז מה זה המילה הזאת? עזוב אותך. איני ענק, תעקוב אחרי ההיסטוריה, תסתכל, שעם ישראל לא הלך בדרך השם, תראה איזה זפטופ חלפו, פתח ספר, ספר שופטים, תראה מה קרה לעם ישראל, עשו רע בעיני השם, בום, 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 זפטות, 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 לא תגיד את זה, כל העולם יודע שזה ספר הספרים, כל העולם מכיר את התנך, בייבל, בייבל רשם, שהוא בייבל, ספר הספרים, בייבל, אתם מבינים? גם הם מכירים. הוא גם מכיר ספר שמואל, הוא גם מכיר שופטים, הוא מכיר. אמרתי לכם פעם, אייזנאואר, אייזנאואר היה שר ההגנה של ארצות הברית. אז שישבו, שישבו ביחד לדון ולהתפלפל בעניינים של צבאות, של, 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 של כל מיני עמים, מי היה הצבא הכי חזק. אז שאלו את אייזנאואר, מי היה לדעתך המצביא הכי גדול בעולם? אז אמר, המצביא הכי גדול בעולם, ג'ושע. הוא ראה את יהושע כמצביא הכי גדול בעולם. אבל הוא טיפש, יהושע לא המצביא הכי גדול בעולם. זה לא יהושע, זה השם שעומד מאחרי יהושע. אבל אייזנאואר, יש לו מוח של אייזנאואר, הוא גוי, זה מה שהוא מבין. זה כמו שאמרתי לכם, שאותו טורנוסרופוס הרשע, זה הגלגול של טרנספורמטור, טורנוסרופוס, טרנספורמטור, זה אדם שוגע זה. חולה נפש, כל היום היה לו קושיות על התורה, מבלבל את המוח. אז הוא בא לרבי עקיבא, אומר לו, כמה גדולה היא הכבשה בין 70 זאבים. אנחנו כבשה, בין 70 זאבים. בואי נה, איזה כבשה, אתם שומעים, איזה מטומטם צריך להיות להגיד דבר כזה. בואי נה, אתה רואה את הכבשה בין 70 זאבים? אולי איזה חזקה היא. מה היא עושה לזאבים? מה היא עושה לזאבים? מה הכבשה יכולה לעשות? וואלה, אם תתקרב אליי, מה נה, זאב חשוף שיניים, 70 כאלה, בואי נה, כל אחד לוקח, אין לו כזית לאכול. לא נשאר לו, כזית. מה זה? מה עונה לו רבי עקיבא? טיפש. לא גדולה היא הכבשה בין 70 זאבים. כמה גדול הוא הרועה שמצליח להחזיק כבשה אחת בין 70 זאבים. השם הרועה אותי מעודי ועד עינה. אדוני רועי לא יחסר. מי הרועה שלי? זה אבא שבשמיים. זה ראייה של גוי. זה התבוננות של גוי. זה התבוננות של ליצנות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מה מחזיק אותנו? מה מחזיק אותנו? בני תורה, עבדים לשם יתברך, שליטה במוח. רבותיי, איך שולטים במוח? רק שלומדים תורה. אבל גם דואג וחיתוף ולמדו תורה. לא, איזה תורה? לא מן השפה ולחוץ. תורה שהיא בתורתך בתוך מעי, זה נכנס פנימה. זה קונה את לשביטה בתוך הבטן. זה אני מנסה להעביר, כמו שאמרתי לכם, הגאון מבין למסביר, מה פירוש, מה שאומרים חז"ל, בבבא בתרא, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מה אומרים בשמיים? אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מה זה תלמודו בידו? הוא אומר, תלמודו עובר לו לידו. הוא למד וזה עובר לו מלימוד למעשה. זה עבר לו לידיים. הוא הופך להיות מישהו אחר. לא רק ללמוד תורה ואחרי זה חס ושלום לזרות חולה בעיניים של כולם ולהתנהג כמו חס ושלום לא יודע מה. לצאת על משה רבנו ולצאת על גדולי תורה ולחשוב, אני מאן דאמר כבר, הלו. הלו, זה משה רבנו. כמה שאתה קורח, אבל יש את משה רבנו. כמה שאתה רוצה להיות גדול, אתה מספיק גדול. את הגדולה, הקדוש ברוך הוא יודע למי לחלק. וכשמשה רבנו עושה, הוא לא עושה על דלתו. הכל על דעת השם, על כל על פי השם, על פי השם, על פי השם, על פי השם, על פי השם. איי, ויצא ציץ ויגמול שקדים, אותם מקלות רבותיי מוציאים שקדים. ויפרח מטה אהרון. רק הוא. מתוך כל המטות.
ותשמור את זה ותראה את זה לדורות עולם. למה צריך לשמור את זה, ריבונו של עולם? אני שואל אתכם שאלה. לוקחים מקלות, ככה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, תגיד להם, בשביל להסיר את כל תלונות בני ישראל מעל הכהונה, מי שיערר על הכהונה אוי ואבוי לו. תן, כולם יתנו מטות וישימו אותם בקודש הקודשים. איזה מטה שיפרח, זה אמיתי. מטה של אהרון הכהן, ויצא ציץ, ויוצא פרח, ויצא ציץ ויגמול שקדים. שלוש חלקים אומר אור החיים הקדוש היה שם. גם ציץ, וגם פרח, וגם שקדים. הכל היה שם. על מה? על מקל של מטטה. אתם מאמינים שזה יכול להיות? ולמה דווקא שקדים? כי השקד זה הפרח שממהר הכי המהר להוציא פירות, אחרי 21 יום, הוא מוציא פירות. להראות לך שמי שמערך על הכהונה, פורענות שלו קרבה לבוא. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, קח את המטה הזה ותשמור אותו לדורות עולם, לאות לבני מרי. מי שיערך על הכהונה, תראה לו את זה. אני שואל אתכם שאלה, למה צריך להראות מקל? מה, הם לא זוכרים את ההיסטוריה? מה, הם לא שמעו קרה לקורח? מה, הם לא ראו שנשרפו 250 מקריבי הקטורת? אבותיי של הורים זה במוחש מול העיניים, הנה המקל, אתה רואה אותו? תזכר שהמקל הזה לא יחבט אבו אבו אבו. תסתכל טוב, ראית? תסתכל בעיניים שלך. זה המקל היחידי שפרח. מה לעשות? אנחנו צריכים, רבותיי, חיזוקים ולהכניס לראש שלנו, וכל הזמן, לא אמרתי אלא בשעה שמצאו מאור מונחים לפניך, הדברים מונחים לפניי, זה מוחשי. צריך הדברים להיות מוחשיים אצלנו. מוחשיים אצלנו. אני בזה אסיים, אומר לכם, התורה אומרת, וידבר השם על משה, החרימות שני בני אהרון וקרובתם לפני השם וימותו, ואמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת, כי בענן יראה ולא ימות. מה אומר רש"י? מה זה ולא ימות? למה חרימות ולא ימות? אומר רש"י, ולא ימות, אתה יודע למה? כדרך שמתו בניו. אומר רש"י, מה כשהוא צריך להגיד את זה? אומר רש"י, משל למה הדבר דומה? שני אנשים היו חולים באותו מחלה. שני אנשים היו חולים, אחד הגיע לרופא, אומר לו הרופא, אל תאכל צונן ואל תשכר ותחב, יאללה לך, זה התרופה שלך. לשני אמר הרופא, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחב, שלא תמות כדרך שמת חברך. את מי עשה רופא זרז יותר? מי נבהל יותר? זה שאומר לו, תשמע, יש פה תקדים, מישהו כבר מת פה בשכונה. וואו, זה כבר הבין. מה אומר שבחו לאהרון? תשמע, הבנים שלך כבר מתו מזה, אל תעשה צחוק, תיזהר. אל תיכנס שטוי למקדש, אל תבוא בכל עת אל הקודש, ולא משנה כל הדברים שמובאים שם. תגידו לי רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אהרון הכהן צריך את הדברים האלה? מה אהרון הכהן לא, הוא צריך, הוא לא מספיק מה שהשם אומר? אלא מה, אפילו אהרון הכהן, אפילו אהרון הכהן צריך חיזוקים. ואם אהרון צריך חיזוקים, אז מה אנחנו? צריך המחשה. בזה אני מסיים ואומר לכם, יש לי שכן, קוראים לו זאב. הוא סיפר לי, אומר הרב, אתה יודע מה זה המחשה? אתם יודעים, כל שנה לצערנו, השם יצילנו, מה שהקטל בכבישים גובה, זה השם ירחם עלינו. השם ירחם עלינו. והקטל בכבישים גובה תשלום יותר ממלחמות. נורא והיום. מאות אנשים שמאבדים כל שנה את יקיריהם, אבא, אבי המשפחה, בן, השם יצילנו. יש כאלה נכים, יש כאלה, השם יצילנו, פחד אימים. ואנשים... כאילו, אתם רואים את זה, אולי תשתנו קצת על הכביש, קצת ינהגו אחרת, קצת באיפוק, קצת יותר דרך ארץ בכביש, קצת יותר חסד, קצת יותר זהירות. אז מה עשו? נגיד באותה שנה מתו לא יודע כמה, נגיד 200 איש בשנה, 300 איש, לא יודע כמה, אז הם רצו להמחיש את זה לאנשים, אתה שומע 200-300 זה נראה לך קצת, 500 איש, אתה שומע זה נראה לך קצת, אז מה הם עשו? שמו בכביש החוף, הוא אומר, כיסאות, שחורים ולבנים, שחורים ולבנים. ואתה נוסע, אומר, אתה רואה, זה נראה לך כמות של כיסאות שלא נגמר, וכתוב לך למעלה. על הכיסאות האלה, היו צריכים לשבת כל אותם שמתו השנה, אבל הם כבר אינם. וואו, פתאום זה מומחש לך, יו! כל אלה היו צריכים לשבת פה, הם אינם! למה? בגלל טיפש אחד שנסע כמו פרא אדם. או שהטיפש הזה בעצמו נהרג, או שהוא הרג אחרים והוא נשאר חי. רשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. רבותיי, להיות להורות ולא לקחת מוסר זה צריך רשע. צריך להיות חכם. הקדוש ברוך הוא יעזרנו. שבאמת אנחנו, רבותיי, נזכה קודם כל לא לצאת מהקופסה, להיות ולא להיות. להיות ולהיות. להיות במציאות, לחוש אותה, למשש אותה. להרגיש את הקדוש ברוך הוא. לדעת השם מדבר איתנו כל רגע. לחיות תורה, לחיות מצוות. לחיות, רבותיי, את הקדוש ברוך הוא ולדעת. כשאנחנו הולכים בתורת השם, אנחנו מרוויחים לאורך כל הדרך. אין מצבים שאני צריך לצאת מהקופסה, לצאת מהמציאות. לא, לא לצאת, לא לצאת, לא לצאת, לא לצאת מעולמו.
הקנאה הטבע והכבוד מוציאים, אני לא רוצה לצאת, כל הזמן נשאר בפנים. איך נשארים? רק השיעורים האלה, שיעורי מוסר, חיזוקים, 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 ואז בסייעתא דשמיא מרוויחים העולם הזה והעולם הבא.